בוקר טוב לכולם. היום זכה גאווה, ואני רוצה לשיר לכם שיר שאמר ביניהם כתב לי. שיר של בוקר, ואני מקדיש אותו ספשייל בשבילכם. שומע הרבה קולות ומתנגש בפחד. לפעמים זה שיר או סתם פזמון. לפעמים קריאה של תרנגול או פעמון. ולפעמים זו הרגשה כזאת בלי היגיון. ולפעמים זה משהו מתיימר להיות חזור שיבוא ויעיר לך. בוקר, כבר בוקר, תקום כבר, כי בוקר תשאל אז יגידו, שמיים יעידו שבוקר בא. אלי, אמרת שיש לך חלק אדום, נכון? נכון. תביא לי. עכשיו? כן. בוקר, בוקר, תקום כבר, כי בוקר... יום האהבה היום. תראה אותי, אתה חייב להביא לי. אני אביא לי, אבל שלי יותר כאתי. זה אדום של פוסיו. אה, מצוין, תביא לי. בוקר, כבר בוקר, תקום כבר. בוקר. את מכירה את השיר הזה? בטח. את בעצם העריצה של שיר, נכון? אני מתה על השירים שלו. אתה יודע, חלום לגור במקום כזה. חלום בלאות. יאללה, תפוחי אדמה עכשיו.